ירושלים תשכח, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי. אשמע אתכם כאן נכבד. גם החיילים. נחל החרדי של חיילי צה"ל, תודה רבה לכם.
ככה מספרים להסיר את כל הרע ואת קרננו להרים מתוך תאומות אפר ולהקיץ נרדמים עם תרועת שופר כל דודין הזה בא כך פשטה להשמועה וכל תינוק שנשבע קיבל את הנבואה
אז בוא נצא לקראתו בטופים ועוגב. שירו לו זמרו לו אשריהם שהשם אלוקיו, ואז יפוח היום והשקר יתעדר. אז יצאו במחול כל הילות השדה, וידלגו על הערים, ולא מחמת אמת השואלים. ומחג וסלע יזרמו מים חיים, בין סטרי המדרגה להשקות שושנת העמקים, ולהקים משכן שיסיר את סבלותינו מכאן. כל דודי דופק, פיתחו לי בניי, הגיע זמן גאולתכם ולצרותכם אמרתי די. ובאתי לבשר שלא תבכי יותר אחר, מריחים את המשיח יותר מכל אבקת רוחל. שלום לך דודי הצח והאדמון, שפוך עמדך על הבנים וישב לוי צרון. ברחמים, כי לרחמך אין זיכרון. שתצליחו בחיים ללימודים ובחיים, שיהיה לכם טוב, הצלחה לכל דבר מה שתעשו. טוב, תודה רבה בשם כולם. היום את השחקנית שלי ססטה, נכון? תגידי לי, יש לי כמה שאלות אלייך, אני עכשיו מקליט אותך, טוב? טוב, בסדר. טוב. מה את הכי הרבה אוהבת לאכול? לאכול? כן. אני אוהבת הכל. מה הכי הרבה? שניצל, עוף, גבינה. מה המאכל שאת הכי אוהבת לאכול? אחי שהיית צעירה, בוא נגיד, עכשיו זה קצת שונה. הכל? הכל, הכל אני אוהבת, אין דבר מה שאני לא אוהבת. מה את לא אוהבת? רק אם לא מבושל טוב, אני לא אוהבת. אוקיי. אם לא... לא טעם, אני לא אוהבת. תרד את אוהבת? תרד. תרד? כן, אכלתי פעם. הכל את אוכלת? בטח. אוהבת הכל. תרד זה בריא. מה סבא הכי אוהב לאכול? טוב. סבא? כן. העיקר שיהיה אוכל שלך וטרי. בשרי. בשרי אוהב? כן.
איפה הכרת את סבא? בחוץ לזלצבורג. איך? איך הכרתם? הלכנו לשקוט ופגשנו. מה, והוא יוצא לחברות? הוא התחיל חברות. כן? כמה זמן הייתם חברים? שנה, כל טובה. ואז הוא הצליח להתחתן? אחר כך. באנו בארץ קודם הוא, אחר כך אני. איך הוא בא? באונייה? הוא בא... כן, אני חושבת, ממעבירון. מעבירון? אני באתי עם אונייה. איזה? זוכרת? איזה לא יודעת, אבל בדרך צרפת. דרך צרפת. שמה ירדנו, ומשמה העביר אותנו פה. כמה ימים? הרבה, כמה ימים טובים. צפוף? צפוף מאוד. באיזה שנה את זוכרת? בטח, כמעט 48. 48. לפני קום המדינה קצת. או שאחרי קום המדינה? רק שטויות דרוש שלך. רק שטויות. שלום סבא. שומעים מה שמדברים? רק שטויות. והיא הולכת אחריך. היא השחקנית, אתה גם השחקנית. נו מה היא פרוסטי? רק שטויות בראש שלך. במקום שתדאג לעתיד שלך, לבחורה, תתחתן, שטויות. רק שטויות. עכשיו ישמעו כל מה שהוא אמר? ישמעו, אבל זה טוב, זה חלק מהחיים. לא. אז רגע, איפה התחתנתם? שם או פה? פה. פה בארץ? ביפו. בשנה אחרי שהגעתם או ישר שהגעתם? איך שהגענו, אחרי כמה חודשים. לעבוד, וילדים שם התחילה. כן. מי הבכור? שמואל. את זוכרת את השמות של כל הילדים? שמואל, שר. אבל ונכדים? זוכרת כולם. זוכרת. יש הרבה? ברוך השם. יופי. מה רציתי לשאול אותך? איפה אבא נולד? איפה שמואל נולד? פה, בארץ. ביפו. כמה זמן? ביפו. גרתם ביפו, איך שהגעתם מחול? מחול, אחר כך בפתח תקווה, אחר כך בחזרה ביפו. ואחרי זה... בערך אחרי 10-12 שנה הלכנו בבתי. ליוספטל. רחוב יוספטל. ארלוזורוב. יוספטל ואתרוג. ואתרוג. ומאתרוג לרעננה. בקיצור, כל הארץ. כל הארץ. איפה הכי כיף? היה לי כיף בכל מקום. בבת ים גר. עם הילדים שלי. כולם היו קרובים אלייך. כן. בסופו של דבר. נכון. יולית הכי קטנה. נכון. אבא היה שומר עליה? בטח. איפה למשל אבא שלי הכיר את אמא? זוכר? אמא, היא הכירה... שר עשתה מסיבה, נכון. בגיל 18, כמעט 18, והזמין אותה גם את אמא שלה, כי הם למדו באותו הבית ספר, אבל כיתה אחרת. אבל היו ככה סתם חברות, לא חברות, ככה. אני סוגר את הדלת. שנייה. כן, זה עושה רעש. היו חברות ו... לא כל כך חברות, אבל הזמין אותה, זה המזל. ואמרה שאבא שומר עליה, ואז אבא ראה את אימא. והיא באה למסיבה, והוא הכיר אותה. שישה בנים. כן, היה היום איתן פה. ומבקרים אותך בלי עין הרע כל הזמן. ברוך השם, בטח, צריך. בשבת ובראשון, כל יום. כמעט כל יום בא מישהו. יופי. זהו. עוד משהו אחד קטן? סבבה? תביא כיף. למה? כן, בחור טוב. סבא! אני אוהב אותך, תגיד שלום. עזוב. אתה לא תגיד. סבא! עבדת אצל חזי היום? חזי. חזי. כן, עבדת היום? עובד. אתה. לא עבדתי. לא? לא. אין שניצלים? שאלה אחת וזהו. לא נאמין. שאלה אחת וזהו.
מה אתה עושה אצל חזי הכי טוב? מה אני עובד? אצל חזי. שניצלים אתה עושה אצלו? לא מבין. מה אתה עושה אצלו הכי טוב? אצל חזי. שניצלים? שניצלים? שניצל? אתה אוהב לעשות? שניצל? כן. אני לא רוצה. מקלף תפוחי אדמה? הכל. כיף? מה שצריכים. כן? כן. כל הכל. זה שיסעוד יש גלאסו. סבתא. לא, תעזוב את סבתא. טוב, בניקה בסבא היום. היום? כן, זה אמור להיות עוד מעט. עוד מעט יהיה 76. ואת? אותו דבר. תיאבון. אני סבא. דודות, אני יודעת על מי. איך אפשר לדעת מה היה לפני 100 שנה? נכון? את יודעת? אולי אבא שלך היום. כן, עבודה. תגיד לי סבא. עכשיו חנית איזה? שלא שלי, של יהודית. של יהודית? כן. שמה לקחת? סתם, תגיד לי, מה ראית את שרון? שרון? מה? שרון, ראית את שרון? שרון? איזה שרון? אריק. ראש הממשלה. כן. מה? מי יותר טוב, הוא או ביבי? יש פוליטיקה, יש בעיה. יש בעיות? הפלג של האנשים, יש שתי מחנות. יש מחנה של שרון ויש מחנה של ביבי. כן. הביבי לא רוצים שיתקום... מדינה פלסטינאית. מדינה פלסטינאית. וזה של שרון רוצים שיהיה מדינה פלסטינאית. זה פוליטיקה. אבל שתיהם אוהבים את הערבים. שתיהם אוהבים את הערבים. מי אוהב אותם? לכפרה. מי אוהב אותם? טוב. בשביל מה אתה צריך את זה? סתם עבודה. מכשיר טוב, שלום. לא יהיה שלום, הוא אף פעם. לא יהיה שלום? לא. לא יכול להיות. היום שואלים, שואלים כשאלות את העולים החדשים. לא יכול להיות שלום פה. יש מדינה כבר. שונאים אותנו. אבל אז שאלה אותי מישהו, יש כבר... טוב. העיקר שלך יהיה כל טוב. עד שלא יזרחו את הכל ערבים מעבר לים, לא יהיה פה שלום. אתה יודע איך זה נקרא המכשיר הזה? הנה. מה זה? שכן שלי. הוא מתפלל איתך, לא? עם זה רואים הכל. למה לא שואל אותם? זה שעובד אצל חזי. יש לו עכשיו אחד שעובד אצלו. שעומד להתחתן. ראית אותו? ראיתי. ראית? יש לו ראש. הוא היה סגל. איתי. אבל אתה לא ילד כבר, אתה צריך לדאוג לזה. מקצוע טובה יש לך, הופעה טובה יש לך, הכל, ברוך השם, לא חסר לך שום דבר. עכשיו איתן שלנו, הוא רוצה לעזוב להיות חרדי. הוא רוצה לעזוב פעילות עד פה. בבקשה. הוא גדל בזה. אומרים שלא מחזיקים. אבל הוא רוצה יותר. הוא רוצה יותר. היום הוא בא להסתפר. סיפרתי אותו סבא, אני רוצה לעזוב את הפעילות שלי עד פה. תעזוב. מה זה מפריע לי? טוב להיות יהודי שמאמין, טוב. תאמין לי שאלו שלא מחזיקים כלום, הם לא יודעים שום דבר מהראש שלהם. שבת רצים, לוחצים, נוסעים לים. אנחנו הולכים לבית הכנסת, באים הביתה, קוראים איתו, יושבים. שבת! כתוב בתורה, מי שלא מחזיק שבת צריך למות. כתוב, אני אראה לך.
והשם אמר, תשמור לי את השבת. תשמור לי את השבת.